משדה מרחב, יושב פה משה אדם שאחרי לדבר באמת שתקפה ועזר לנו איתנו. אז בוחר עמותת מרחב, מרחב התנועה לעירוניות, שמה המודל בישראל. בעצם הקמנו את הקבוצה של אנשים בשנת 2005 מתוך איזושהי הרגשת מצוקה שהערים שלנו הן לא מתוכננות לאנשים. זה לא מחלה ישראלית, אבל אנחנו הצלחנו להביא את זה, להביא את כל הערים שלנו במצב הזה. זאת אומרת, מי שמכיר, אני רק אשאל, מי פה עוסק בתכנון עירוני או אדריכל? אבל אתה יודעת שאני יכולה פשוט... כל השאר לא? בסדר, אוקיי. אז מי שקצת יודע על כל מה שהבריטים השאירו לנו פה בתכנונת שנת 1936, תאים מאוד מאוד עירוניים, אנחנו נדבר על זה. מה שאנחנו עשינו פה בשנות ה-50 בעצם, אימצנו את התכנון המודרניסטי, שהוא פרפרי, לא עירוני, זה בערים שהם הגיעו לאן שהגיעו, ואני שותף במשרד כבר 30 שנה, שעוסק בהתחדשות עירונית ובתכנון עירוני, ומתוך ההתעסקות הזאת, ולא רק שלי, יש עוד קבוצה של אנשים, ביניהם משה שיושב פה, וגם רופא שוקל, מצאנו שצריך לעשות משהו. זה היה ברור שכשאתה אדריכל, אתה נותן שירות ללקוח שלך, אתה לא, גם הלקוח לא רוצה, וכל המערכת לא בנייה להתחיל לשאול את השאלות, צריך מחקרים ולעצור, אתה צריך לתת שירות ללקוח שלך. אז הבנו, וזה גם בהשראה של נשיאה לארצות הברית, לסיניונים של קונגרס פמיליזם, האמריקאים התחילו לחשוב חזרה לעירוניות כבר ב-1953, והקמנו את מרחב. המטרה שלנו היא פשוט לעשות שינוי דרך מודעות. לא בהתנגדויות, אנחנו לא אדם טבע ודין או מישהו מתנגדים על הדרך, אנחנו בחרנו לעשות את השינוי במודעות על ידי מחקרים, העלאת נושאים בשיח הציבורי המקצועי, מתוך הבנה וכוונה שמשם אנשים שישבו את הרעיונות, ייקחו אותם וביום-יום שלהם, אם זה אנשים שעובדים במשרדים הפרטיים, ואם זה אנשים ברשויות המקומיות, במשרדי הממשלה המתכננים. ואני חייב להגיד שהמילה עירוניות שהפכה להיות כל כך שגרתית היום, אחרי קיימות, בעצם מרחב הוא הארגון שדחף את זה, ב-2005 שהקמנו את מרחב, המילה הזאת לא הייתה בז'רגון המקצועי, כלומר תכננו בתים, שכונות, אבל אף אחד לא דיבר על נושא של עירוניות והמהות שלה. ולאט לאט אלינו נושאים שבהתחלה המרחב הציבורי, ב-2008 דיברנו על הצפיפות, קראנו לכנס בשטחי הצפיפות, כן, אף אחד לא דיבר עד אז על ציפוף עירוני, גם היום אנחנו רחוקים משם, אבל הנושא וכן הלאה וכן הלאה. אז אני חושב שבמודעות הגענו היום, כולם מדברים עירוניות. המעשה עדיין רחוק, ויש עבודה לעשות. בחצי שעה שהם נתנו לי, אני חושבת לא לדבר איתכם על הכלים, אלא דווקא להציג את הנושא של עירוניות דרך העיר בלבאו, רק לזה בלבאו, חיפה בלבאו, כי תכף תראו למה. אבל כיוון שיש לי עוד זמן, אז אני טיפה אגע בפרויקט שסיימנו אותו לפני כמה חודשים, במרחב מחקר שעשינו 2.5, ויחד עם הרבה מאוד ארגונים, 4 משרדי ממשלה, 2 רשויות מקומיות, 10 ארגונים אזרחיים, והרבה אנשים טובים שהצטרפו לתהליך, לייצר תשתית למדיניות לעירוניות, שלא תמה 35 מישהו במקצוע, ולא כל התוכניות העירוניות, תכף תראו את זה, בכלל אין להם שום ידיעה לעירוניות, מדברות על תכנון. התוצאה שלהם מאוד פרברית. אז בעצם לקחנו את הכלים שפיתחנו וניסינו ליצור איזושהי תשתית. אני קצת אציג אותה בקצרה, ואחר כך אני אעבור לסיפור של בלבאו, שבעצם נראה איך הדברים האלה מתממשים. אבל אני רוצה להתחיל איתכם בסרטון קצר של 2 דקות, לראות, אנחנו מדברים על שבילי אופניים, על נסיעה על אופניים, תראו תפיסה, גישה של ראש עיר בבוגוטה, לא משנה, לא זוכר, ראש עיריית בוגוטה, שפשוט עשה מהפך. תראו איך הוא תופס את האופניים ככלי חברתי לאוכלוסיות החלשות אצלנו בעיר.
אוקיי, צריכו לקבל שהרם כלים יביאו קצת חזק, אני לא לשמוע לכם. Okay, here we are in Factory for very from a house. This is a 24-kilometer pedestrian and bicycle only street which networks very low-income neighborhoods to the richest areas of the city. I think it's a revolution in the way urban life works. This kind of high-quality infrastructure for bicycles increases the social status of cyclists. Before we had bicycle ways, low-income people were ashamed of using bicycles. Now, a high-quality protected bicycle way shows that a citizen on a $30 bicycle is equally important to one on a $30,000 car. And here is something interesting. You can see how the pedestrian and bicycle has pavement and the cars are in the mud. So it's a priority for the pedestrian and for the bicycles. And then later sometime we will pay for the cars. But first, the pedestrian. So this completely shows respect for human dignity, for everybody, not just for those who have cars, who normally think they are the important ones in developing country cities. Again, this is democracy at work. Buenas tardes, ¿cómo les va? אוקיי, אז אני רוצה רק להזכיר לכם שבמדינת ישראל רק ל-60% מבתי האב יש רכב אחד, ורק ל-20%, למרות שכולנו חושבים ההפך, יש שני רכבים. ואין יד, כמו שאומרים אמריקאים, אנחנו מתכננים רק לאנשים המפעלים. אז ראיתם תפיסה של פיתוח תשתית לאופניים, לא רק כי זה כיף וזה חוסך דלק, פחות בזה נתאזר, אלא כי זה כלי חברתי שמאפשר לאותן אוכלוסיות חלשות שאין להן רכב, להגיע למקום עבודה ולהתפרנס. במחקר בארצות הברית שנעשה מסתבר של אוכלוסיות חלשות, לוקח להם פי 2.5 זמן לאוכלוסיות החזקות להגיע לעבודה. אוקיי. אוקיי, אז זה הפרדוקס הישראלי, או הפרדוקס העירוני הישראלי. 90% מהאוכלוסייה חיה ביישובים עירוניים. 212 יישובים עירוניים לא משגשגים, רובם לא מחזיקים את עצמם, ולא מתאימים לאנשים. וצפיפות מאוד מאוד נמוכה, אבל עדיין האידיאל של מדינת ישראל זה לא לגור בעיר. נכון? תסתכלו על הפרסומות. פתח תקווה, עיר עם לב של מושבה, לגור בכפר, לגור בעיר, זאת אומרת, עדיין אנחנו רוצים כל הזמן לגור בכפר, ודרך אגב, 35% מדירות במדינת ישראל הם בצמודי קרקע עדיין, למרות הכל. הערים רוצות לגדול, ראשי הערים נורא רוצים כל הזמן לספח להם שטחים ולגדול, העיר מתפשטת, אפילו מטרופולין תל אביב מתפרבר, זאת אומרת, הוא לא מצטופף, הוא מתפרבר. והתוצאה בעצם שהערים שלנו לא משיגות איכות חיים לאנשים שלהם. עכשיו צריך להבין שהעיר לאנושות כנראה היא לא הבעיה, היא הפתרון. העובדה היא שהאנושות הולכת ונהיית הרבה יותר עירונית. ב-2005 העולם עבר, 50% כל הארצות המתפתחות נהיה עירוני. מדובר על ב-2030 ש-75% מאוכלוסיית העולם תחיה בערים. למה? כי העיר היא מקום להזדמנויות. זה הכל. שזה יש כן. אפשר לשאול. מה? אפשר לשאול. תסתכל לי הגדרה. מה זה איכות חיים עירוני? איך אתה מדבר על זה? מה זה איכות חיים עירוני? איכות חיים, אבל אני רוצה לדבר לפני איכות חיים. יש דרך אגב שאלו אנשים, אני לא הראיתי את זה, אני יכול לראות את הפירמידה הזאת של איכות חיים מתחילה דרך אגב בבסיס בניקיון בסדר, ולבדוק באומנות. זה לא יצא שכל מיני שלבים, זה מה שאנשים אומרים. אבל מעבר לזה, קודם כל להבין בכלל בשביל מה יש עיר ולמה יש עיר, רק מסיבה אחת, והיא ענקית, והיא החיים שלנו.
היא שהעיר היא מקום להזדמנויות. רק בעיר יש מקום להזדמנויות תרבותיות, חינוכיות, חברתיות. למה? כי הרבה אנשים מצטרפים במקום אחד, והדברים האלה אפילו הזדמנות להיפגש ולהתאהב. אוקיי? אז העיר היא המקום להזדמנויות, ודרך אגב, העיר היא המקום הראשון, ההתיישבות המסודרת הראשונה בהיסטוריה, לפני 9,000 שנה. יישוב חקלאי, רק לפני 6,000 שנה. אפילו ברמה היסטורית. למה? כנראה אנחנו, זה הזן הזה, כן? אנחנו הומו ספיאנס, רוצים להתקבץ ביחד. עכשיו, דרך אגב, מסתבר שבפאבלות באמריקה הדרומית, הכלכלה של האנשים, או המחזורים שלהם, הרבה יותר גדולים מאשר בכפרים. יש להם יותר בזכות. זה המצב. אז זה הפרדוקס העירוני, ואז בעצם מה שעשינו, אחרי שפיתחנו, אנחנו בהתחלה פיתחנו כלים לעירוניות, אבל מה שעשינו במחקר הזה, שאותו אני רוצה להציג, נקרא ישראל עירונית 2050, כי 2030 תפסו לנו, אז בעצם היה רעיון איך מייצרים תשתית במדיניות עירונית. מהי תמונת העיר? ומה הסיבות למחסור הזה בעירוניות? אני לא רוצה, עירוניות טובה זה בשביל להגדיר את זה, אבל לא מחסור בעירוניות. עירוניות אין טובה או רעה, כמו שיש עירוניות, כמו שאין עירוניות. אז עשינו את הפרויקט הזה שנקרא ישראל עירונית. דרך אגב, יש פה חוברת שתישאר כאן. החומר הזה, כל החומר זה לא חוברת. מי שרוצה לרכוש אתה יכול, אבל אם לא זה נמצא באתר של מרחב, www.miu.org, PDF, יכול להסתכל, עשינו את זה לרשות הכלל. בדקנו במחקר הזה, מה הם תרבות, תפיסות אידיאליים, מי השחקנים, לא הקרב לקרוא, מי השחקנים, ובעצם מה עושה כל שחקן. זה הכל בתוך המכלול, למישהו איש מקצוע זה ברור, למי שלא במקצוע, ככה זה מתנהל, ככה אנחנו בסוף מגיעים לסביבה שאנחנו חיים בה. זה מתחיל תמיד בתכנון. הדבר השני שעשינו, סקרנו את כל מסמכי המדיניות והתוכניות שמדינת ישראל מייצרת. והם רבים, החל מתמ"א 35, תמ"א 35, תוכנית מתאר ארצית שמגדירה איפה יהיו הערים, מה יהיה בכל עיר וכן הלאה. תוכניות מתאר כוללניות של יישובים, תוכניות מתאר מחוזיות, כי הארץ מתחלק למחוזות. והנחיות, יש הנחיות רבות שנכתבו והן לא סטטוטוריות. מה זה לא סטטוטוריות? אין להן תוקף חוקי. הן כמו המלצה. בדקנו 17 כאלה, בואו תראו מה הם אומרים. הנה, הלכנו, אתם יודעים, כמו מחשב, מישהו אומר משפט טק, אתה מסמן עוד נקודה, וגילינו שהדבר שרוב המסמכים וכולם מדברים, זה להפסיק לבנות על קרקע פתוחה. מה אנחנו עושים? רק את זה. רק בונים על קרקע פתוחה. תראו את כל הוותמ"לים של עכשיו. צמצום התלות ברכב פרטי. מה אנחנו עושים? תוכניות מוטות, רכב פרטי. כל השכונות החדשות, אתה חייב שתי מכוניות, מי שראה את התוכנית בטלוויזיה של מיקי חיימוביץ', של תחבורה ציבורית. אנשים מדברים, כן? לא ידעו כשהם קנו בראש העין ובמודיעין שהם צריכים שתי מכוניות בשביל לחיות. אוקיי? וכן הלאה. אז אתם רואים, יש איזושהי סתירה בין המילים שכתובות, בין אם הן חוקיות ובין אם לא חוקיות, לבין התוצאה. כולם מדברים על זה, והתוצאה היא פרבריות. עכשיו, השאלה הייתה למה. אז הנה חלק מהתשובות. קודם כל, לא לכל ההנחיות היפות שנכתבות, יש תוקף סטטוטורי. אז אם אין תוקף סטטוטורי, זה ממש של המלצה. רוצים עושים, לא רוצים לא עושים. אין הנחיות שמשתפות ומתכללות, וזה מה שכאילו מנסה לעשות כחלון כרגע, אבל לא ברמה של תכנון, אלא ברמה של ביצוע. כן, המשרד התחבורה רוצה את זה, ומשרד השניות רוצה את זה, ומשרד הזה רוצה את זה, והתוכנית היא מאוסף של רצונות לא מתוכללים של כל המשרדים שבעצם אחראים על התוכנית הזאת. והדבר הכי חשוב, המסמכים האלה לא מגבשים תמונה של עיר. הם מדברים על רוזטות. יש רוזטות. רוזטות זה מין, בתוכנית מסמנים, רוחב הדרך ומהם קווי הבניין. מה זה אומר? זה לא מדבר על חתך הדרך, זה לא אומר גם להשתמש כלום. אותו דבר בצבעים שצובעים בתסריטים, בשימושים. אין תמונת עיר אמיתית. יש סרטוט של מקום. וכאן הבעיה, איך אנחנו יורדים, איך אנחנו בעצם מגשרים על הפער בין המילים, ראיתם אותם, היפות, ובין התוכניות. יש פה איזשהו פער שנוצר ולמה. ובעצם מצאנו שבעצם ההנחיות באמת לא מייצרות תמונה שלי. אמרנו,
נראה, וזה שוב, אמרנו, זה כל הקבוצה הזאת של אנשים שעבדה במשך שנתיים. בואו נראה מהם הדברים שאפשר להכניס אותם ככלים שיכולים ליצור תמונה של עיר. אלה ערכי הליבה, שימושיים במרקם הבנוי, אתם יכולים לקרוא, צפיפות, כל הדברים. עכשיו, אוקיי, יש מילים. מה עושים הלאה? או המעגל הזה שנראה ככה. ומה שעושים הלאה, בעצם, וזה אחד הדברים, היה ליצור כלי עבודה. כלי עבודה שבו אתה יכול לקחת את ערך הליבה, ובוא נאמר למשל שימוש יעיל במרקם הבנוי, ואתה צריך גם לדעת איך אתה מיישם אותו. איך אתה מיישם אותו ושזה יצליח, חייב שיהיה מדד. אם אין מדד, זה נשאר במילים. אוקיי, למשל, כשכולם מדברים על רשת עירונית, אם אני לא אגיד מה המרחק מצומת לצומת, או כמה צמתים יש בקילומטר מרובע, אנחנו יכולים להמשיך לדבר מפה, ראיתי אתמול תוכנית בחדרה, יש רשת, יש גריד, כל 500 מטר צומת. זה רשת? יש מדד, ואז אמרנו, יש לנו את הכלי, קשה לכם לראות, אבל אני אגיד, יש את הכלי או את היעד, אחר כך יש מדד התוצאה, מה אני צריך לעשות. כי אני יודע, אני באתי מהתחום של המחקרים שלימדו אותנו בתחום מוזיאל שפה ומפה ומהיצירות לשנות העולם, כשמדברים על תכנון עירוני, איכות ניתנת למדידה בכמות. למה זה לא תיאוריה? אלא זה פשוט בדיקה בעולם. בדרך אגב, מצאו בעולם שערים שעונות על 8 מערכי הליבה, הם ערים מוצלחות, הם ערים מצליחות משגשגות כלכלית. יש קורלציה בין הדברים. וכשאתה רוצה ליצור מסחר טוב, אם אין נגישות ואין הליכתיות, אין מסחר, יש קורלציה סטטיסטית. לא איזו המצאה ולא תיאוריה של קבוצה של אנשים פה במדינה. זאת אומרת, היום העולם והאינטרנט והכל הוא ספר אדיר שאפשר ללמוד ממנו. זה מה שעשינו. אז מצאנו את המדד. אחר כך יש פה מדיניות, זה מה שאנחנו מוצאים שהמדינה צריכה לעשות, תמריצים והתערבות ישירה של המדינה. זאת אומרת, המסמך גם נותן המלצות מה יכולה לעשות המדינה, איך אפשר לתמרץ את הכלי הזה כדי שיצליח וכן הלאה. אבל אני רוצה לדבר איתכם על המדדים. אני לא אדבר על כל הכלים, על הרשת, שזה מאוד מעניין, פשוט זמן, אבל אני רוצה להראות לכם, לקחתי פשוט את החוברת הזאת, כשהיה לנו במאי כנס בלוד, ובקצרה אני אראה לכם חלק מהכלים, איך באמת ניתן ליישם אותם. עכשיו, העיר לוד, מכירים? העיר לוד יושבת במקום הכי טוב במדינת ישראל. ליד שדה תעופה, ליד גוש דן, איפה שרק תרצו. מה המצב של העיר לוד? אתם יודעים, פריפריה. פשוט פריפריה. והמדינה השקיעה שם עשרות מיליוני שקלים. וכלום לא קורה. ועכשיו עושים לעוד תוכנית מתאר. אחת הבעיות בתוכניות האלה, זה מה שדיברנו, אז בואו נראה. הנה הגדלת המפה שתראו. בואו נדבר על צפיפות. עכשיו, אתם אומרים לי, אז מה? אתה רוצה שכל הערים תהיינה צפיפות? לא, זה בדיוק העניין. תמ"א 35 אומרת, טבריה, צפיפות ממוצעת, 4 יחידות לדונם. בכלל, מספרים שלא ברור בכלל. הגיע הזמן גם שנוציא את זה מהראש שלנו, יחידות לדונם, יחידות לדונם נטו. מה קרה עם כל השטח? זה לא המדינה שלנו, זה משהו ש... תושבים לקילומטר מרובע. זה מספר בעולם שמגדיר כמה אנשים מסתובבים בשטח. זו הצפיפות האמיתית. מה זה יחידות לדונם נטו? מה קורה עם כל הכבישים, כל השטחים הפתוחים? זה לא שייך לתוכנית. אז הצפיפות היא כמה אנשים על שטח מסוים. עכשיו, יש עכשיו מדד עוד יותר שאומר כמה אנשים על שטח, רק על המרחב הציבורי העירוני. המרחב הציבורי העירוני זה כבישים, שטחים פתוחים ומבני ציבור. לא מעניין כמה אנשים נמצאים בתוך הבתים. אז מה שאנחנו אומרים, אם אנחנו רוצים לקבל תמונה אמיתית של עיר, לא כל העיר צריכה להיות צפופה, אלא צריכה להיות הגדרה איפה הצפיפות. לא יכול להיות צפיפות בכל מקום. הצפיפות חייבת להיות במקום שתעודד מסחר למשל, או שתעודד מרכז העיר. זאת אומרת, הצפיפות הגבוהה צריכה להיות בשני מקומות. אחד, במרכז העיר, 2, ליד מקומות של תחבורה ציבורית. זה מה שאנחנו רוצים, נכון? שלא, אני לא אצטרך כמו במודיעין, שיהיה לי אוטו בשביל להגיע לרכבת, בשביל להגיע לרכבת בתל אביב. אני אספר לכם את האבסורד, אסור לתחנות הרכבת במודיעין אחרי מודיעין. אז תחנת רכבת מרכז במודיעין,
ומי שלא יודע, רדיוס הליכה של בן אדם הוא עד 500 מטר, לא אם הוא עושה ג'וגינג או מטייל, אלא 500 מטר, דרך אגב לבתי ספר בן אדם הולך 300, אז 500 מטר, כשאתה עושה את הרדיוס מתחנת הרכבת מרכז מודיעין, אתה מגלה שיש 10 משפחות שיכולות ללכת ברגל לרכבת. זהו. ככה מיקמו את התחנה. אז בעצם, ואין תחבורה ציבורית טובה, בגלל שזה כבר בא, אז בעצם אתה צריך רכב עכשיו, אבל אין שם חניה. אתם יודעים מה עושים אנשי מודיעין? הם לוקחים את האוטו שלהם בבוקר, ונוסעים 4 קילומטר לפאתי מודיעין, מחנים, עולים על הרכבת ונוסעים לתל אביב. אוקיי? תגידו לי אם זה הגיוני. אוקיי? אז הצפיפות, עוצמת בנייה צריכה להיות קרוב למוקד תחבורה ציבורית, או במרכז העיר. ויש מספרים. לא אקריא לכם, המספרים האלה הם מספרים מהעולם, הם בדוקים על פי מקומות צפופים טובים בעולם, אוקיי? נגיד ברצלונה. מה? העולם, הניסיון בעולם קבע מה טוב. הניסיון בעולם מראה שהערים שלנו, נתיבות, שדרות, קריית שמונה, ערים מפוזרות ולא מחזיקות את התושבים שלהם, למשל, בקריית שמונה, רשומים במדינת ישראל בתעודת זהות שלהם 250,000 אנשים. בקריית שמונה יש רק 25,000. זהו. והם חושבים שהם ימשיכו לפזר אותה, לעשות צמודי קרקע, יבואו עוד אנשים. לא. לעומת זאת ברצלונה, שכונה שנקראת אל שקלה, רק 250,000 תושבים. יש צפיפות פי 10 בקריית שמונה. וטוב להם וטוב לנו, זה מבחינתי, זה סוג של טוב. זה לא טוב לכולם. לא. גם במדינת ישראל, ב8 מיליון אנשים, יש אנשים שרוצים לגור באיביל פירון, ויש אנשים שרוצים לגור בחוות בודדים בצורה, ואני מכבד את כולם. הבעיה היא שאנחנו לא נותנים אלטרנטיבה טובה. ברגע שניתן אלטרנטיבות לכולם, אין אלטרנטיבה טובה בתוך העיר. ואם אנחנו מפתחים שכונות, ותכף תראו את זה, שהם לא ליד מרכזי תחבורה, בעצם אנשים צריכים אוטו. אנשים צריכים אוטו, רק 20%. עכשיו, את יודעת יפה מאוד, כן? רוב האנשים יש להם מכונית אחת, מי שנדפק זה אנשים, נכון? ככה זה. אני רוצה, אני רוצה שתבינו שהעיקרון של הצפיפות הוא כן רלוונטי, ותכף אני אראה לכם, בסדר? עיר יותר קטנה מקריית שמונה. אוקיי. תראו חברים, עיר גדולה, עיר קטנה אותם חוקים, אני אראה לכם, בשביל להבין את זה. אתם רואים פה בתוך האליפסה הזאת עיר גדולה, תל אביב, בסדר? היא מתחילה בשוליים, בבנייה נמוכה, ואחר כך בבתים יותר גבוהים, ובלב העיר השמיים הם הגבול והצפיפות כמה שתרצו. עד אינסוף. למה? כי כשיש יותר צפיפות, יש יותר ארנקים ברחוב, יותר כלכלה מתקיימת. לא יעזור שום דבר. עכשיו, כאשר הצפיפות לא מתקיימת שם, זה תלוי באוטו, אתה נוסע לביג מחוץ לעיר. זה המצב. תראו את פתח תקווה. עכשיו, למה עיר גדולה עיר קטנה אותו דבר? כי זאת עיר קטנה, והלב שלה הוא קצת, היא מתחילה בכלל בצמודי קרקע יותר מפוזרים, והלב שלה יהיה שם. לא תמיד, זה לא כל תל אביב ולא כל ערים הגדולות, אלא העניין הוא איפה הצפיפות. עכשיו, למטה, אתם רואים עיר שנמצאת בנוער באנגליה, נקראת לוף, L-O-U-T-H, או לוף אם תרצו, כן, כמו בצבא. היא נראית כמו בנימינה, נכון? במרכז היא צפופה. עכשיו, אתם יודעים כמה עסקים יש בלוף הזאת? 2,000 עסקים. 400 מתוכם במקום הזה שאתם רואים את האות A. בקריית שמונה 24,000 איש, 100 עסקים במרכז. 16,000 בלוף, בנוער. למה? כי המרכז הזה, ה-500 מטר הזה, יש לו גם, יש עוד דברים, אבל הוא צפוף, ויש פה חלקות חקלאיות, כמו בנימינה. אבל זה העיקרון. איפה אתה מצופף? מה אנחנו עושים? אנחנו עושים, אין לי פה את השקופית, אנחנו עושים הפך. אתם רואים את הדברים הגדולים האלה? אנחנו עושים אותם בפריפריה ומשאירים את מרכז העיר דליל. תלכו לפתח תקווה, שמרכז העיר שלה דליל, בנו את כל השכונות מסביב, אמר לי ראש העיר, אם מישהו צריך משהו, לוקח אותו, אתה נוסע לגבעתיים. מה יש לו לעשות במרכז פתח תקווה? ברגע שאתה עולה על רכב, מימד הזמן והמרחב משתנים, ואתה יכול לנסוע, אתה נוסע לקניון החדש הבא, כי יש לך שם חניה, כי אתה כבר לא אכפת לך לנסוע עוד 10 דקות,
וככה, ולכן יש חשיבות אם אנחנו רוצים לעשות פרברים וקניונים, אנחנו רוצים לעשות עירוניות, אנחנו צריכים לצופף את מרכזי הערים. ואם אנחנו רוצים שאנשים ייסעו יותר בתחבורה ציבורית, צריך לבנות ליד הרכבת, על הרכבת. ולא שאתה צריך לנסוע אל הרכבת ברכב. זה לא הגיוני. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם, אמרתי שניתן לכם מקרה, זו העיר לוד. מקרה בוחר, עכשיו תראו, זו העיר לוד. עכשיו אתם זוכרים, אני אמרתי שבמרכז העיר, לא יודע אם קראתם בטבלה, הצפיפות צריכה 25,000 תושבים לקילומטר מרובע במרכז העיר. למה? מניסיון בכל העולם. אוקיי, לא המצאה. מה קורה פה במרכז העיר? 9,000 אנשים. זה מסביר למה מרכז העיר לוד תמשיך לדדות לעולם, כאשר השכונה הזאת, גני אביב, שהיא רחוקה ואין לה גישה, 20,000. זאת אומרת, רוב התושבים לא נמצאים במרכז. אז אם מישהו בגני אביב צריך לקחת אוטו, אז עכשיו התחרות של מרכז העיר היא עם הביג שנמצא ברמלה. לא יעזור כלום, זה המצב. כי הוא נוסע. מימד הזמן והמרחק משתנים. אז מרכז העיר הוא בצפיפות נמוכה. ואז העיר לא תהיה משגשגת. עכשיו למישהו אנשי מקצוע מביניכם שנקרא נולי. נולי אומר, אני משחיר את הבניינים, והלבן זה השטח הפתוח. אז תסתכלו את היחס בשביל להבין. עכשיו זה תרגיל לכם, מישהו מקצוע תעסק בזה ביום יום, אתם רוצים אם זה צפוף או לא, פשוט תיקחו תוכנית בינוי, תשחירו את הבניינים, על המקום אתם יכולים לראות מה הבעיה. עוד לפני שסופרים. עכשיו, התמונות למטה, זה המשמעות בשטח, של כמות השטחים הלבנים הענקית הזאת. זה. אז אנחנו יכולים לדבר מפה עוד הודעה חדשה ולהגיד למה זה כן. זה מה שקורה. זאת אומרת, בסוף כשאנחנו מדברים על עיר, אנחנו מדברים על פיזיקה. זה לא תיאוריה. ככה זה ייראה כשיש הרבה לבנים כאלה, כי רוב הערים לא מסוגלות להחזיק שטחים כאלה גדולים ברמה גבוהה, וגם בכלל, זה צולם ביום חול, זה כמות האנשים שמסתובבת. עכשיו, וזה גני אביב, ועכשיו אני רוצה להראות לכם את הנושא הזה של הצפיפות ככלי עבודה. אתם רואים בצד שמאל, זה מה שראיתם בלוד, שכונת עמידר. תסתכלו על גני אביב, אוקיי? ותסתכלו על תל אביב. תראו את היחס, לא רוצה להביא פריז כי כמעט אין לבן. ואל תגידו לי שפריז זה מקום רע. אז הנה הצפיפות, זה 10,000, הנה הצפיפות בתל אביב, 25,000, ועכשיו אתם זוכרים, דיברתי על הצפיפות למרחב ציבורי, זאת אומרת, כמות האנשים על שטח, כי בעצם הייתי יכול לקחת את כל האנשים האלה, לעשות מגדל ולקבל הרבה שטח פתוח. אז יש גם הבדל בכמה שטח פתוח אני משאיר, כי אם אין צפיפות בשטח הפתוח, אתה לא בא, זה משעמם. למה אנחנו בכלל הולכים לרחוב ויושבים בבית קפה? זה שיש עוד אנשים. אז אם אין אף אחד, אני לא בא לשם. אני אלך למקום שיש הרבה. עשינו בדיקה בשבת אביבית אחת, מישהו אחד עמד בפארק הנהדר של יעל גרמן בהרצליה, ומישהו אחד עמד בשדרות רוטשילד. וספרנו אנשים. בפארק הגדול הזה, שכולם רוצים שטחים פתוחים, נכון? כולם רוצים שטחים פתוחים. כמו שיר של גרוניך, כולם רוצים שירים פשוטים, כולם רוצים שטחים פתוחים. היו 70 איש. בשדרות רוטשילד היו מאות, היה קשה לספור. למה? כי אנחנו רוצים להיות במקום שיש עוד אנשים. ככה זה. אתה נכנס למסעדה שאתה רואה שאתה רואה. זה עניין של תרבות, כי אם הייתה תרבות קנה, אז הם היו נמצאים בשטחים הפתוחים. לא. לא. אני אגיד לך למה לא. כיוון שידידי יהודה רופא עשה סקר ב10 ערים במדינת ישראל, וכשאתה שואל את השאלה, אתה רוצה שטחים פתוחים? אנשים אומרים, כן, זה מה שאני הכי רוצה. עכשיו שאתה שואל את האנשים, אתה נותן להם, כי אתה יודעת מה זה בסקר? מה אתה שואל? ואין שחור ולבן. כשאתה אומר לאנשים, הנה 5 מקומות, איפה אתה רוצה להיות? בוא תדרג. אחד זה בבית, בשטח הפרטי שלך בבית, ברחוב, במתנס, בשטחים הפתוחים. בדירוג הזה השטחים הפתוחים היו במקום אחרון. הרחוב היה במקום הראשון. כי לישראלים אין תרבות קנה. מה זאת אומרת אין תרבות? הם רוצים ללכת לרוטשילד. לא רוצים ללכת לפארק בהרצליה. איך אתה אומר את זה באופן כזה מוחלט?
כי פעם אחת אתה היית בפארק? לא. לא. כדי שאתה תגיד דבר כזה, אתה צריך לעשות עבודה רצינית. כי אחרת, אני אגיד לך שאני הייתי בפארק, והיו 1,000 וברוטשילד היו 70. זה היה אתמול בערב. אז מכיוון שנתתי רק דוגמה אחת, ולא 1,000, אוקיי? רק שנייה, אל תתרגז. אז הייתי במודיעין, ואמרו לי, אתם יודעים מודיעין, עיר הפארקים האלה, אז אמרו לי, לא היית בשעה הנכונה. אז הייתי במודיעין, אוקיי? הייתי במודיעין 5 פעמים בכל שעות היום. אותה כמובן. הלאה. עוד נתנו לי שנייה? כן. הרי החוכמה שלכם היא לא סודית. היא לא החוכמה שלנו. לא חשוב, החוכמה שאתה מציג כאן היא לא סודית. אני לא בטוחה שקרה לנו קצת פורסת של אם מה שקורה בחיפה, שהמרכז המסורתי, שהיה מרכז של פניות, אנשים יוצאים לדבר, הוא ריק, הוא בא, מצופפים בשיטה של ציבור, אם צריך לצופף, שכונות מגורים, עם 3 אולי יותר למשפחה, כי גם לא תקופה, אפילו אין לה. מה זה? מה השאלה? זאת אומרת, למה החוכמה הזאת נשארת במצגת, ולמרות שאתם ארגון שכנראה רוצה שלא בחיפה, זה לא מתרגם בשטח. אני אענה על זה בסוף, בסדר? זו שאלה, לא תמיד נעים לענות עליה, אבל ניסי לענות עליה בסוף, בסדר? חייבים לענות עליה, לאור מה שאתה מציג. התשובה היא, כי אנחנו רוצים לעשות איפה שקל. הממשלה רוצה לעשות איפה שקל. רוצים לעשות איפה שקל. עושים תחנת רכבת, איפה שצריך, ואיפה שקל. עושים שכונות, ושאם מתח פתוח, לא כי צריך, כי קל. זה נורא קשה, אז אני חושב. יש אצלי באוניברסיטה, אפילו בית קפה. בסדר, בואו נמשיך. אוקיי. כלי שני, נושא של רשת, הרחובות, הרחובה, הרשת, שוב, בשביל לבדוק אם יש לנו רשת או לא, שנייה, אז פשוט יש כלי נורא פשוט. כמה צמתים יש בקילומטר מרובע. נשמע לכם אולי טיפשי, מה המספר קובע את הרשת? אם אתם רוצים שרשת תהיה הליכתית, שאנשים יפתחו, ויש קורלציה בין עיר שיש לה הליכתיות לעיר שאין לה חתימה, אנחנו רואים על עירוניות, אוקיי? אז צריך שצומת, כל צומת תהיה בין 60 ל-100 מטר. ברגע שאתה עושה צמתים, לא יודעים, אנשים לא הולכים. צומת. מרחק בין צומת לצומת צריך להיות בין 60 ל-100 מטר. עשית 200 מטר, אנשים לא ילכו. אתה עושה רחוב מסחרי עם צמתים של 200 מטר, לא יהיה מסחר, גם יצא בפרספקטיבות אנשים והולכים מסחרים. זה קובע ניסיון אמפירי, אוקיי? כשיש לך, למה? כי זה יש לי נגישות. אז שוב, כשמדברים על רשת, כלי. אוקיי, אני לא אלאה אתכם, הנה עוד פעם העיר לוד, אמרתי שאני אתן דוגמה מהעיר לוד, זאת הצעה של העיר לוד. תרגיל למתכננים, עכשיו תעשו הפוך. לא צובעים את הבתים, תצבעו את הדרכים. אוקיי, ותראו פתאום מה קורה, תראו כמה זה בולט. מה אתם רואים פה? לא רק לבן. אתם רואים פה, זה לא מתחבר. כל דרכים ללא מוצא, בסאקי בשפת העם. אני רוצה לשאול אותך, האם אין פה נושא מרכזי שהוא בעצם יוצא מצב שכל השיחה הזאת היא בעייתית ואיחרת. הנושא של המרכזים מחוץ לערים. איך אתה עושה מרכז שכל האנשים יבואו פנימה כאשר מדינת ישראל מלאה במרכזים מסחריים ענקיים שמחוץ לערים? כן, יש באמת שאלה איפה אנחנו נמצאים בעל חזור. לא, אם זה לא ענק. בסדר, לא, יש מקומות כמו חיפה שזה לא רחוק מעל חזור, ואני חושב שזה קשה לעשות את זה גם כי ממשיכים לעשות את הפעילות. יש מקומות שזה לא על חזור ואפשר לתקן. יש ספר מאוד מעניין על לתקן את הרשת, אני אגיד פה דוגמה בלוד, ותכף אראה אותה. עכשיו, אני חושב שהדוגמה הכי טובה, סליחה שאני אומר עוד פעם תל אביב, אבל אני פשוט לא רוצה לרוץ למקומות אחרים, יש גם מקומות אחרים בעולם, אבל מי שלא יודע, מי שיודע, צעירים פה אולי לפחות, בתל אביב ב-1985, אף אחד לא רצה לגור במרכז העיר. אז אתה יכול להגיד, ואז צמחו הרצליה וכל הערים מסביב, אתה יכול להגיד, אז זאת אומרת, מה נעשה? יש כל כך הרבה ערים, למה לגור בתל אביב? זה פשוט מאוד. ב-1985 החליט צ'יץ' ביחד עם צוות מקצועי, אדם מזור ועוד אנשים, שצריך להביא את האנשים למרכז העיר. כל השאר זה היסטוריה. תל אביב זה לא נס, לא קרה נס. כולם תגידו בתל אביב במרכז הארץ, לא קרה נס. קרו עוד הרבה דברים. זה לא נכון להציג את זה בצורה חד-ממדית. איך
אבל זו הייתה החלטה עירונית מכוונת, עם צעדים מאוד מאוד מכוונים, גם תכנוניים וגם מנהליים, שחיזקו חזרה את מרכז העיר. עכשיו, מה עושים פה אצלנו בחיפה? קודם מטפלים בחוף הים. זאת אומרת, כאילו שזה לא האישו העירוני, זה בונוס, אבל זה לא האישו העירוני. תל אביב הבינה את זה, ואמרה, קודם מרכז העיר, קודם אני אחזק חזרת מרכז העיר. ולאט לאט, תשמעו, שתראו עוד שבעים, 85. יש כמה מרכזים ואפשר לעשות, כן, מישהו פה רוצה. צ'יץ' עושה את התאיר. אחר כך, אבל הוא התחיל עם מרכז העיר. אבל מה הם עשו בשביל להביא את האנשים? הם עשו כל מיני צעדים. עשו צעדים מנהליים, למשל הוא פתח גני ילדים בבתי ספר במרכז העיר, ומשפחות עם ילדים ונתן להם הקלות וכל מיני דברים. אחר כך עשו תכנון. אמרו, אנחנו מטפלים במרכז העיר, משקמים את מרכז העיר. זאת אומרת, אם אני אשווה את זה כרגע לחיפה, ותכף תראו בבלבאו, לא יהיה תל אביב, בוא ניקח עיר שהיא בדיוק כמו חיפה, הטיפול במרכז, מה קורה בחיפה? לא מטפלים במרכז. עושים את חיפה דרום, ועכשיו דרך אגב יש תכנון מעבר לאצטדיון, עוד יותר דרומה, ועושים את זה, ועכשיו מדברים על מר בצ'ק פוסט, מר זה מרכז עסקים ראשי. מה קרה למרכז העיר? עכשיו, השקיעו שם, עשו עבודה אדריכלית מדהימה בעיר התחתית. באמת, אני מוריד את הכל לפני אדריכלים שעשו את זה. וזה לא מספיק, זה לא עוזר. אם אין אנשים, אם אתה לא מביא עסקים ואנשים והכל, אתה יכול לרצף את זה בזהב. יש לנו אותו לאנשים. 170 מיליון שקל השקיעו שם ולא יצא כלום זה. זה צריך להבין, למה? זה בדיוק העניין שאנחנו מדברים עליו. תסתכלו, לוד, אולי השקיעו גם כל מיני מקום. לא, לוד, לא חושב בוא, אני לא רוצה לדבר חיפה, תכף נדבר על זה, לוד. הנה הבדיקה, הנה הבדיקה, תראו עוד פעם, הכלי הזה. תסתכלו כמה צמתים בתוך הקילומטר מרובע, זוכרים, דיברתי על 200, בשביל שבאמת יהיה רשת תחתית 200 צמתים. תראו מה שיש פה על המספרים, שזה מסביר את חוסר הנגישות. אם אין צמתים, אנשים לא יכולים ללכת ממקום למקום. הנה סתם כפר סבא, ושתביאו את המספרים, למה בכפר סבא יותר טוב? הרבה סיבות, אבל הנה עוד סיבה, יש 156 צמתי T ו-42 צמתי, הייתי שמח כי זה היה הפוך, אבל יש פה 200 צמתים בקילומטר מרובע. זה אומר שאתה יכול ללכת ממקום למקום. עכשיו, למה זה חשוב שיהיה הרבה דרכים ללכת? בוא, יש לי 2 דרכים, אני הולך עליהם כל יום, זה נורא נחמד. למה אני צריך 30? כי אנחנו יצור אינטליגנטי, ויום אחד אתה רוצה לעבור דרך התופרת, ויום אחד אתה רוצה לאסוף את הילדים ולקנות משהו, וכן הלאה וכן הלאה. זה מה שעושה עיר מעניינת. אוקיי? אז הנה לא, אז מה עושים? תגידו, טוב, אז מה עושים? הנה, זה מה שאפשר לעשות. אוקיי, נכון, זה סכמה, וצריך לבדוק כל נקודה, אבל תסתכלו פה, איזה מרחקים קטנים שאומרים, רגע, למה זה לא מתחבר? לעזאזל. תחברו את זה. ואז תהיה אפשרות גם אולי תחבורה ציבורית לנסוע. ואולי גם לאנשים וגם למכוניות. אנחנו לא מדברים רק על אנשים. כל הולך רגל ונוסע באוטו. זה לא או זה או זה. אז תיקונים קטנים ברשת הופכים את זה לרשת, שמאפשרת ללכת במקום. ומי שהיה בלוד, ותצטרך לסמוך על זה שהייתי שם, אתה לא יכול ללכת ממקום למקום, וגם לא לנסוע. אתה נוסע, אתה מסתבך, אתה לא בא עוד פעם. זה מה שקרה דרך אגב ברחוב סוקולוב בהרצליה. מה שהיא עשתה, יעל, שהיא שיפרה את הרחוב והכל, והיא שברה את רשת הרחובות שהגיעו, ואז אתה אומר, אני לא בא עוד פעם. זה סיפור מההפרה. נדבר על רחובות הליכתיים ונדלג על זה, כי זה החללים העירוניים שאנחנו מייצרים, זה לוד, ואם אתה עושה כאלה דברים אז אנשים לא ילכו פה, או פה, או זאת היא אפשרות אחרת. זה לא בתל אביב, זה באיזה עיר קטנה באיזשהו מקום. או כאלה. תראו איזה מרחב ציבורי יש פה. יש פה מכוניות, יש פה אנשים, יש פה בתי קפה, יש פה ספסלים שהעירייה שמה. אנשים יושבים פה ונפגשים פה בביטחון רב. כי הרחוב מעניין, כי הרחוב בטוח. עכשיו, הרחוב בטוח מכמה סיבות, לא רק יש לו בטוח. אלא מכיוון שכל האנשים האלה מסביב והבתים מסביב יש עין על הרחוב, זה המקום הכי בטוח שיש. אבל ברחובות האלה השוממים שראיתם, אתה לא תשלח את הבת שלך, כי אף אחד לא מסתכל ואתה לא יודע מה יקרה שם. אוקיי, מגוון אמצעי תחבורה, עכשיו תראו, תחבורה ציבורית בעיקר, ויש לנו 2 מיליון אנשים כאלה, באוכלוסייה חלשה, אוקיי, בעיקר בשכונות האלה, תחבורה ציבורית זה כלי חברתי
שמאפשר לה, וראיתם את האופניים, ומי שמכיר את הסיפור של מדיעין עם האסקלטורים, זה אפשרות לתת לאנשים להגיע לעבוד ולהתפרנס. כי אין להם אותו. אתה צריך לתת להם את האפשרות לעשות את זה. תחבורה ציבורית זה הכלי. עכשיו זה מתחבר לרשת. אז עכשיו אני רוצה לראות לכם בלוד, באותה עיר שהיא יותר פריפריאלית. תסתכלו על קווי האוטובוס, הם מצוירים פה. ותגידו לי אם הייתם עולים על כזה אוטובוס. שמסתובב בכל העיר, ועכשיו אני רק אראה לכם גם את הטבלה של השעות. תסתכלו כמה זה לוקח משכונת גני אביב למרכז העיר, באוטובוס. בלי שאתה מחכה עוד 20 דקות בתחנה. מי רוצה לחכות עוד 20 דקות בתחנה? רק המסכנים. 23 דקות בנסיעה של 6 דקות. אז דרך אגב זה חלק מהבעיה של הרשת, כי אם הייתה רשת אז לא היו צריכים לעשות גם את הלופים האלה, תסתכלו את הקווים, איזה לופים הקווים עושים. והדבר הכי אבסורדי, אתם רואים את הקו הצהוב שיוצא מגני אביב, הוא לא מגיע למרכז העיר. אבל מי עושה את זה? אלוהים? לא, אנחנו המתכננים. אנחנו, כל אחד מאיתנו. גם יועצי התנועה שמתכננים לא נוסעים לזה, תחצו את עזריאלי פעם בשביל להבין. כשאתה יוצא מתחנת הרכבת בעזריאלי לקריית הממשלה, שזה מבנה ציבור, אתה צריך לעבור 10 מעברי חצייה, שרק בשלושה יש לך עדיפות לבן אדם. אז אותם יועצי תנועה שתכננו את הצומת הזאתי, בחיים שלהם לא חצו אותם. אנחנו, גם אני הייתי שם, אני לא מרתן ולא אני החוכמה לא אצלי. החוכמה אצל כולנו, והאחריות אבל גם אצל כולנו. לא רוצים שיבואו למשרדים. אוקיי, בבקשה, תסתכלו. כל 60 דקות אוטובוס. למי? בשביל האוטובוס? אוקיי, וזה מה שנקרא מפת נגישות, שלוקחת את קווי האוטובוס ורואה את הנגישות. ככל שזה יותר ירוק, יש יותר נגישות. אז קודם כל רואים שבלוד אין ירוק. אז יש בעיה. עכשיו, תסתכלו לשכונות ההיקפיות, החיבורים ללוד של היישובים הקטנים של לוד היא המרכז שלהם, זה אדום, בכלל אין להם פגישה. אוקיי? וכשתראו ערים אחרות, זאת אומרת, זה כלי שכל אחד מחר יכול להשתמש בו, לא רק לתכנן מהבטן ומהראש, אלא בכלים אמיתיים שיתנו לו איזשהו מדד אם בכלל משהו יצליח. הגיע הזמן שנתחיל לעבוד במדדים בשביל להבין שאנחנו יכולים לשלוט בתוצאה, ולא זה יהיה משהו אקראי. עכשיו תסתכלו על זה. רשת, אוקיי? אבל רשת צפופה, לא סתם רשת, מאפשרת לי פשוט לעשות קווי תחבורה מאוד נוחים, שמצטלבים ואני יכול להחליף. עכשיו אתם תגידו לי פה, איך אפשר לייצר תחבורה ציבורית. זה לא מספיק שיש אוטובוס. נתחיל בתכנון. הרשת הזאת של הדרכים לא מאפשרת לאוטובוס להתקיים. צריך להסתובב בתוך הספגטי האלה, ואם אתה רוצה לעבור מפסגת זאב מזרח לפסגת זאב, נגיד גם טופוגרפיה. תכף נדבר על טופוגרפיה. סן פרנסיסקו, ליסבון, הערים שיושבות על ערים יותר גבוהות מהכרמל. יש רשת. אתה יודע מה היתרון ברשת בטופוגרפיה? טופוגרפיה, עיר שיושבת על טופוגרפיה, החוזק שלה זה הנוף. הנוף, זה הדבר הכי חזק של עיר. נכון? וחיפה מתגאה בזה. אבל כשאתה עושה כזה תכנון, שרק הבתים שקנו מהמרפסת שלהם רואים את הנוף, אז דפקת את העסק. לעומת זאת, כשזה כמו בסן פרנסיסקו, שהרחוב או הרשת לא מפריע לו, כשאתה במרחב הציבורי אתה מקבל את הנוף. אתה בעצם מחזק את הנקודה החזקה של העיר. עכשיו, אני לא רוצה להגיד שבדברים האלה תמיד יש גדרות, כי תמיד צריך לחתוך את הדרך, אבל תחבורה ציבורית, אי אפשר ללכת, אתה לא יושב על אוטובוס כזה, שייקח לו שעה להגיע, וגם האוטובוס, וגם זה בצפיפות לילה, זה לנשים, וכן הלאה, לא תתקיים עוד לפני האוטובוסים, עוד לפני התכנון של הקו, זה מתחיל בתכנון שלנו, איך אנחנו מתכננים כל פעולה שאנחנו עושים, מה ההשפעה שלה על כל אחד מאיתנו מחר בבוקר. אוקיי. הדבר האחרון זה המגוון של השטחים הפתוחים. הנה אחד מהשטחים, יש בעיה, חוץ מהזה של כמות השטח, או השטח הפתוח, שרוב השטחים הפתוחים הם חד גודיים. אנחנו עדיין
בתפיסה של המאה ה-19, שצריך את השטחים הפתוחים כי אנחנו חיים בתוך מכרות פחם ונושמים עפר כל היום. אנחנו כבר לא. הערים שלנו נקיות, אם אנחנו רוצים, הטכנולוגיה מאפשרת הכל. לא צריך את כמות השטחים הפתוחים שהם רק ירק. אז הנה מפת השטחים הפתוחים בעיר לוד. עוד פעם, תסתכלו על השטחים הפתוחים של העיר לוד. זה לא נעשה מתוך כוונה או משהו כזה. אלה השטחים הפתוחים של העיר לוד. אז אנשים, זה לא מעניין אותם. גם הילדים שלנו כבר לא יורדים למקומות האלה. האינטרנט והוואטסאפ וכל הדברים האלה, אנחנו צריכים לתת בשטחים הפתוחים גירויים הרבה יותר גדולים. אוקיי, זה הכל גדול. אז זה ברור למה השטחים האלה לא מתפקדים. אז למה אנחנו עושים אותם? זה שטח לטובת הציבור, זה יכול? יש אפשרויות כאלה. איך אתם מתייחסים למכרבים של 4 מטר במרובע, שטח פתוח לבן אדם, 7 מטר במרובע? קודם כל זה משתנה עכשיו, מדינת ישראל החליטה לשנות את זה. דבר שני, את יודעת על מה מתבססים את מדינת ישראל? עכשיו, מדינת ישראל, לשמחתנו, לצערנו, מתחילה בקריית שמונה, בצפון עם מזג אוויר X, ונגמרת באופקים עם מזג אוויר Y. אבל התקנים, same. בבת ים, עיר צפופה, לעומת זאת, באיזשהו יישוב קהילתי, אוקיי, כפר שמריהו, התקנים, same. למה? עכשיו בוא נדבר מאיפה התקנים. התקנים הם בין שתי מלחמות עולם בבריטניה שהחליטו לעשות תקן. תגידו לי עכשיו שאתם מקדשים את זה כולנו, אם זה מתאים. בריטניה, בין מלחמות עולם, עשתה ממוצע של הרבה ערים וקבעה את התקן, ואנחנו אימצנו את זה, ואנחנו מחזיקים בזה, חזק. אוקיי, פה אני אסיים את הקטע הזה, יש עוד כלים, ואני רוצה עכשיו לעבור ולהציג את ההרצאה שהייתי צריך לתת נוספת ושל המשך של זה, ופשוט לתת דוגמה, תראה שם פה בחיפה, קראתי הרצאה חיפה בלבאו, חיפה בלבאו, חיפה בלבאו, לראות איך עיר שימצא את עצמה מחדש. אתם תראו את הדמיון, אתם תראו את התמונות. אותה עיר, 300,000 בחיפה, 300 בבלבאו. כל הזמן המחשבה הזאת שחיפה תהיה ברצלונה, אני לא רוצה להגיד שזה שטות, כי ברצלונה היא 2.5 מיליון תושבים, ואנחנו 300,000. אז גם הקנה מידה מבהיר דברים מסוימים. אז בואו נראה מה עשו בבלבאו, עיר שמאוד דומה לחיפה. בואו תראו איך הם, בתוך מחשבה של אותם כלים, פשוט ימצאו את עצמם מחדש. אפשר לשאול? אי אפשר להתייחס למה שאמרת עכשיו? אנחנו פה בחיפה, אתה מביא דברים מלוד, מכל מיני מקומות אחרים. למה לא הראת לנו מה קורה בחיפה? מבחינת שכונות, מבחינת ציבור, מבחינת... אני רציתי להראות את זה עיקרון על לוד, כי זה היה לי והיה מוכן, לא הייתי גם מוכן תחסות. יש לכם חומר בעמותה על חיפה? כן. כלומר, אותו חומר שראינו אפשר לראות. לא אותו חומר אחר, אבל כן, יש לנו סדנאות. אחד הדברים, תראה, אני מביא דוגמה, ואתה אומר היית פעם אחת, אז אני אגיד בזה, זאת אומרת, אנחנו פועלים כבר 11 שנים, קבוצה גדולה של אנשים, לא רק אני, גם החומרים שרשומים פה, הם לא דברים שרק אני עשיתי, זה קבוצה של אנשים שאוספת ועושה מחקרים, ובודקת בהרבה מקומות בארץ, בהרבה מקומות בעולם, זה באמת קשה להביא את הכל בבת אחת, וגם אני לא חושב שצריך. אני חושב שצריכו לקבל את האמירה שלי שהדברים הם נבדקו. באמת נבדקו, ואני חושב שזה... שוב, אתם לא חייבים להאמין לכל מה שאני אומר ולקבל, אני יודע שאני אומר את זה בהתלהבות, זה נשמע מאוד כאילו זה כל החוכמה אצלך. זה לא אצלי אגב, יושב פה משה, יושב פה צבי, ומכירים את הדברים, והם חלק מהעשייה הזאת בעצמם. אני חושב, בכל הצניעות, שהגיע הזמן שנתחיל ללמוד. אני חושב שלא היית הולך לרופא, וזה דרך אגב עונה לשאלה שלה, לא היית הולך לרופא ש5 שנים לא פתח ספר. אתה יודע מה קורה במערכת התכנון? הפעם האחרונה שהם למדו, זה כשהם היו סטודנטים. זה פשוט דבר שלא קורה בתחומים אחרים. כאילו, יש איזשהו חוסר רצון ללמוד. עכשיו, לא צריך תיאוריות. צריך להסתכל, ללמוד, להפנים ולנסות לעשות אחרת. ולהבין עוד דבר, לא הראיתי את זה פה. שתפתח את כל התוכניות של כל השכונות, בעיקר החדשות, תראה תמיד חצי עיגול,
צירים מרכזיים, זאת אומרת, אתה תראה איך זה חוזר על עצמו, גרפיקה של גרפיקאי, שבינו לבין חיי היום-יום של כל אחד מאיתנו, אין קשר בכלל. וזה כואב לי להגיד את זה, אבל אתה רואה את זה. אז למה זה ממשיך וממשיך וממשיך? כי אנחנו לא רוצים ללמוד. למה עכשיו עשינו את מערכת התחבורה, את הרפורמה בכרטיסים, וחרבשנו את כל העסק ולא הבאנו משהו מהעולם, שכבר יודעים לעשות את זה? למה? אבל זו שאלה שלא יודע לענות עליה לגמרי. האמת, אני הקשבתי למה שאמרת, והדגשת הנושא של לוד. הייתי מצפה ממך באמת להכניס את הפן הפוליטי. עד כמה הפן הפוליטי מכריע את ההכרעה המקצועית או לא. כי אנחנו כמתכננים, מתכנן הוא חינוך, אבל חינוך בשטח. כאשר רוצה לתכנן, הוא צריך לתכנן לדורות. הוא צריך להיות הסמן של הפוליטיקאי. עד כמה היום המתכננים שלנו, כן, ואני ואתה וכולנו, אנחנו באמת מתכננים באופן עצמאי, או אנחנו נאלצים לתכנן על פי שאיפותיהם של הפוליטיקאים. מכאן קבור הכלב. בלוד, אני חושב, יש עוד דברים מאוד מכוערים, והייתי צריך גם כן לבכות בהם. בלוד יש קיר שם, יש צורת חיים אחרת. אני חושב צריך לנגוע בזה, על מנת באמת לתת לציבור להרגיש איך הם חיים שם. באותו זמן. הכוונה שלי לא הייתה להציג את העיר. לא, באותו זמן. גם כן נקטת בנושא של הגרעין של היישוב, אם זה לוד או כל יישוב אחר, אבל לא שמעתי ממך להתייחס לנושא השימור של הגרעין, כי אם יש לי גרעין, אני צריך גם כן לשמור על הזהות של היישוב בנושא השימור. אולי תתייחס, כי אני לא יכול להעמיס באותו גרעין המון פעילויות, באותו זמן אין לי מספיק תשתיות. אז אני הורס את הגרעין כאשר אני מעמיס אותו יותר מדי. אולי תתייחס לזה. כן, אז אני אגיד קודם כל, המצגת היא לא על לוד. יש עוד הרבה דברים. רגע, שנייה. יש עוד הרבה דברים בלוד. יפים, יש את אחת הכנסיות היפות בארץ, בלוד אגב. סנט ג'ורג', נכון? למי שמכיר, שאני ממליץ לכם, אחד המקומות היותר יפים, כניסה לא מפורסמת. אנשים באים לשם מכל העולם. אפילו נוצרים לא עובדים לכנסייה, כרגע. מי? אפילו נוצרים לא עובדים לכנסייה. על אחת הכנסיות היפות. יש הרבה דברים יפים. עכשיו, ב10 כלים של העירוניות, אני ראיתי רק ככה, על קצה המזלג, ב10 כלים של העירוניות יש נושא של שימור של המרכז, יש נושא של שימור וחיזוק מרכז העיר, לא נגעתי בזה. פשוט לא נגעתי, אי אפשר לגעת בהכל, לקחתי רק חלק מהכלים, זה ישנו, תסתכל בחוברת, אני בהחלט מאמין שצריך לשמור על הקיים, על המורשת התרבותית. זה אפילו לא בספק. זאת הבדיחה של האדריכלות שלא שומרים על המורשת בכלל. קל מאוד להתחמק מזה. טוב. אני אעבור עכשיו בחיפה או בגבעת? חלק העליון או התחתון? אוקיי. זה בלבר, ושאלת למטה זה חיפה. איפה ששכון ניגע. זה לא חיפה בית שלך? הנה בלבר, קודם כל למי שלא יודע, ספרד, צפון ספרד, בצד המערבי, חבל הבסקי. בלבר היא לא עיר על הים, היא 15 קילומטר פנימה, אבל תכף תראו שתהיה עיר עם אופי של נמל. זו בלבר, זו חיפה. אוקיי? זו בלבר, אתם רואים את המוצא לים, בלבר יושבת על נהר די רחב, יושבת בפנים, בתוך מרקם אורבני די צפוף, או די רצוף, סליחה, ולמטה חיפה, יושבת על הים, זו בלבר, עיר טופוגרפית, צילמתי את זה במקום גבוה, בלבר העיר ההיסטורית יושבת למטה והיא מוקפת ערים, וזו חיפה. והנה הנתונים. אתם יכולים לקרוא, לא צריך להקריא, ותסתכלו כמה הנתונים דומים.
חיפה התפתחה כעיר תעשייה וגם בבלבאו. בלבאו התפתחה בעיקר בגלל שבסביבה למכרות מתכת מהטובות בעולם. התפתחה כעיר תעשיית פלדה, ובגלל שהיה לה ים, אז גם אוניות, מספינות וכל הסיפור הזה. אבל, אתם בטח יודעים, ב-1985 קרסה הפלדה בעולם, העיר קרסה כי הייתה עיר שבנויה על תעשייה אחת. והיא משכה אליה אנשים מכל העולם, גם מדרום אמריקה. זאת אומרת, כמות המהגרים בבלבאו הייתה הרבה יותר גדולה מהתושבים המקוריים בשלב מסוים. העיר שמשכה אליה המון אנשים, היא התפתחה והצליחה, דומה מאוד למה שקרה בחיפה עם התעשיות הכבדות. אבל ב-1960 חיפה בירידה מתמשכת, ובלבאו פשוט המציאה את עצמה מחדש. נכון, יש כל מיני סיבות נוספות, אני חושב שדברים דומים. תסתכלו על ה-GDP, GDP זה התוצר הזה, הוא מאוד דומה. והאבטלה בספרד יותר גבוהה, בבלבאו היא הנמוכות בספרד, והמשבר הכלכלי כמובן משפיע. אלה, ככה נראתה בלבאו, זו בלבאו, בעבר. אוקיי? לכן היה צריך שטחים פתוחים. זו בלבאו, תעשיית הפלדה. כך זה נראה. ככה נראתה בלבאו. אני חושב שזה תמונות שדומות לאזור התעשייה של חיפה. וכך נראה הנמל של בלבאו. אתם זוכרים, לא ליד הים, אבל תסתכלו זוניות גדולות, זאת אומרת, הנמל היה בפנים, הוא לא היה בים, אבל היה בבלבאו. מאוד צבעונות, התקדמנו בשנים התיכונות, זה נופל מאוד דומה לחיפה. ואיפה זה? לא חברים, זה בבלבאו. אוקיי? זה בחיפה. דומה, נכון? זה בבלבאו, זה היה המצב על הדופן של המים, וזה בחיפה על הדופן של המים. תכף תראו מה עשו את זה בבלבאו, וככה נראתה בלבאו עד 1980 וכמעט 1960. ככה נראתה, אתם רואים את הנהר? זה לא בלבאו, זה אותו דבר. אנחנו באותה מציאות. 1980, הפלדה קורסת בעולם, מה שנשאר בבלבאו זה שלדים. אין תעשייה, אין אנשים, הגירה של אנשים מזמינים בעיר, היא לא עיר תיירותית, עיר תעשייתית שקרסה, זה הנוף של בלבאו ב-1980, כך זה נראה. והנמל בכל... קרו שני דברים נוספים, נכון שעכשיו אתה שאלת אותי על חיפה, אולי אם נגיע למה שהייתה בלבאו ב-1983, אולי נציג את עצמנו. קרו שני דברים נוספים. בתקופה הזו, האטה, מי שמכיר את המחתרת הבסקי, פיגועים, שביתות, זה היה המצב. והמסמר האחרון, וכן, נספר סיפור. המסמר האחרון ב-1983, שיטפון, שפשוט הרס את מה שנשאר בעיר. זה תמונות מתוך העיר, מהרחובות בתוך העיר, מה שאתם רואים. ב-1983, המכה האחרונה על העיר, קורה משהו מאוד מעניין. ב-1987, אתם יודעים, ב-1987, פרנקו עולה מונרכיה דמוקרטית, מה שזה לא יהיה, קרלוס, והם מחליטים, אולי זה דבר שאנחנו צריכים ללמוד על זה, הם מחליטים לתת עצמאות לבסקים. חבל לבסקים. זה עצמאות, חלקית. יש להם ממשלה, יש להם פרלמנט. יש להם פרלמנט שהוא סוברני. זה יכול להגיד בשמאל, שהוא כמעט נכון. טוב. כמו של קטלוניה, אולי יהיה להם, אבל זה יש. מה שקורה, אני חושב שזה סוד ההצלחה, חוץ מהכלים העירוניים שהם יישמו בתפיסה שלהם, סוד ההצלחה היה בהבנה של שיתוף פעולה. סליחה, אני רואה איך אני מתפקד ביציר. היה בהצלחה של שיתוף פעולה בהבנה של הממשלה הספרדית מלמעלה, מהממשלה הבסקית, הפרלמנט הבסקי, וראשי הערים של כל האזור של בלבאו, הרכבת, לא סתם משווה את זה לחיפה, הרכבת והנמל. כולם ביחד החליטו שצריך להציל את העיר, והעיר היא בראש העדיפות של המעשה, אוקיי? וכולם מוותרים על האגו, על השטחים, על הכל, הקימו את מה שנקרא ריה קמפני. זה מין חברה כלכלית
שהדירקטוריון שלה היה נציג מהממשלה הספרדית, נציג מהפרלמנט הבסקי, נציג מהאזור, נציגים של הערים, מבלבאו עד הים, והם היו הדירקטוריון, הם היו מתכנסים פעם בשנה, מחליטים, ואז היה להם צוות של 6 אנשים, זה הכל, שפשוט עבד והפעיל את המדיניות. מה עוד היה להם? תמיכה מהממשלה לתת ערבויות לבנקים. זה הכל, הממשלה לא נתנה כסף. הממשלה נתנה לבנקים ערבויות, שהבנקים ייתנו הלוואות בשביל להתחיל לדלג את העיר. הנמל, הרכבת, החליטו לוותר על כבודם ולשחרר את העיר, ותכף תראו מה, ונתנו את הקרקע לעיר. Okay? לא סבסדו ולא מחיר למשתכן ולא ספסרות של המינהל, אלא פשוט נתנו את הקרקע לעיר. הבנקים קיבלו ערבות מהמדינה לתת הלוואות לריה 2000, וריה 2000 הייתה חברה מבצעת. עכשיו, רק ההבנה הזאת של שיתוף הפעולה, שזה מה שלא קורה אצלנו, כן, אתם יודעים, הנמל לא מוכן להזיז את הנמל, הרכבת לא מוכנה ככה, העיר עובדת ככה, הממשלה יש לה תוכניות אחרות. השיתוף פעולה הזה, זה היה המפתח. תפנו את הצעדים שהם עשו, כי צריך לעשות צעדים ענייניים, תכנונים, אבל זה המפתח הראשוני. הנושא הזה של שיתוף פעולה ושל הבנה, מהי המטרה ומה חשוב, מה לא חשוב. אוקיי. מה הם עשו? הם הפכו קודם כל מעיר שתלויה בתעשייה אחת, ודרך אגב זה קרה גם בפנסילבניה, בית לחם, ובעוד מקומות שהבינו שקרסו. זאת אומרת, זה בכלל אנחנו לא בפנסילבניה, בית לחם, אותו סיפור, הם קרסו. בארצות הברית, המיסים העירוניים הם לפי ערך הקרקע. זאת אומרת, אם הם קיבלו $9 מיליון בשנה מהקרקעות, כשהמפעלים עוד עובדו, הם הגיעו לאפס. זאת אומרת, העיר הייתה בלי שום אמצעים. הם הבינו שצריך לשנות את זה. אז פה אותו דבר, ובעצם מתעשיית ספנות ולכרות, פשוט הפכו לעיר תיירותית. עכשיו, מה הם עשו? אלה הם הרשימה של הדברים שהם הבינו בעירוניות. זאת אומרת, שצריך בכלל שהנהר הזה הוא נכס עירוני. הוא לא רק מקום להוביל בו. רכישה מחדש של דפנות העיר, תקראו, אני אראה לכם עכשיו את הדברים אחד. אוקיי, אז זה אתם זוכרים, זו בלבאו. הנמל, מצביע בנושא מעבר. הנמל ישב ממש בתוך העיר, זו העיר בלבאו פה בצד ימין, למי שרואה יש מן אלכסון כזה עם הכביש באמצע. זו בלבאו, הנמל היה שם. עכשיו, מה הבעיה? מה הייתה הבעיה של הנמל? הנמל קרא את העיר, למה? לעיר דרך אגב. אוקיי, העיר התחילה, אם אתם רואים את הפיתול הזה בנהר, כן, אוקיי, תודה. מצוין, זו בלבאו. עכשיו, אתם רואים את הכתם הקריאה הזה? כאן התחילה בלבאו כעיר של סוחרים, בימי הביניים. זה ההתחלה. והיא גדלה, וזה תכנון מאוד מאוד מעניין, אגב, של המאה ה-19, של האנשים שהתקדמו במה שקרה בוושינגטון וברצלונה, עם התכנון העירוני, זה מאוד דומה, עם האלכסונים והגריד, והעיר צמחה. עכשיו, כאן הנהר, כאן היה הנמל. עכשיו, בגלל שאוניות היו צריכות להיכנס, אי אפשר לעשות קשרים. עכשיו, שיקגו, האמריקאים הבינו שהם ממשיכים את הרשת, כל 70 מטר, דרך אגב מי שיודע, על הדלוור, יש גשר מתרומם, כי הרשת צריכה להמשיך, כי העיר צריכה להמשיך. אבל פה זה לא קרה, ובעצם זה קרה את העיר, בשני חלקים, מהחלק הוותיק לחלק ה... אז הוצאת הנמל, חוץ מהזיהום, הוצאת הנמל החוצה לשם, אתם רואים אותו כבר בסופת שם, בעצם שחרר את העיר, להיות מרכב, סיפו את הנמל לשם. הנה הנמל היום, בשפך, קודם השפך היה ריק, אתם רואים את השפך של הנהר, של הריה, אוקיי? זה, עכשיו, האדום הזה, ככה נראית עיר שיש בה כל הזמן כבשני הפלדה. זה הצבע. ככה נראה, עכשיו אתם רואים את הגשר הזה? זה גשר לתשתיות, כי היה צריך מקום לאוניות לעבור. זאת אומרת, זה פשוט קרה את העיר. אז הנה העיר, הנה בלבאו, אתם רואים בכתם האדום, זה העיר של ימי הביניים, של הסוחרים, והעיר התפשטה, ואתם רואים באמצע את הגרידים האלכסונים. מה שקרה בעקבות הוצאת הנמל, בעצם היה, אתם זוכרים, הרשת, הקשרים, זהו. הם פשוט
קשרו בקשרים, כי עכשיו מי שנוסע בנהר הזה זה מפרסיות קטנות. אז הנה הקשרים, ביניהם הגשר המפורסם של קלטרבה כמובן, אבל יש כל מיני קשרים, והם בעיקר להולכי רגל. ברקע אתם רואים את המוזיאון של גוגנהיים. עכשיו, מי שחושב שגוגנהיים עשה את בלבאו טעות מרה, טעות מרה, הם הרוויחו, כן? ודרך אגב, בקשר לשיתוף ציבור פה, כששאלו את תושבי בלבאו אם רוצים את המוזיאון, הם אמרו לא. וראש העיר אמר כן. ורק בשביל להבין את רמת ההשקעות, ההשקעה, זאת אומרת, הבנייה של המוזיאון היא 1% מההשקעה שהושקעה בבלבאו בשביל להפוך אותו למה שזה כלום. אבל הם היו, זה היה טיקט של פעם ב, אבל זה לא מה שעשה בלבאו. אז תראו, הם קשרו את הצדדים של הנהר, אתם רואים פה, תסתכלו על הגשר שראינו אותו מקודם. הדבר השני, וזה הגשר המפורסם של קלטרבה, הם בעצם החזירו את הנהר. עכשיו תראו, הדופן שלו, אתם רואים, נשארה כמו שהייתה. הם ניקו את הנהר, זיקו והחזירו את הנהר לתושבים. זה צולם לא ביום חול, ביום ראשון. ככה זה היה קודם. הנה, אתם זוכרים את ה... תסתכלו על התמונה למעלה בצד שמאל. הנה זה, אתם רואים את זה? זה אותו מקום. ככה נראתה בלבאו. תסתכלו פה. זה הנהר הזה שראיתם פה מפרסים. וככה זה היום. אוקיי. הדבר הבא בעצם, זה ברגע שהם קיבלו את השטח מהנמל, מהרכבת, בעצם הם החליטו לעשות פרויקטים של עירוב שטחים. עיקר הפרויקטים היו על גבול הנהר, יש את מגדל המשרדים, יש את המוזיאון של גוגנהיים, יש את הבונדונררה הזה שיש בו ספרייה ומגורים ומלונות ומשרדים, כל מה שאתם רוצים תכף נראה את זה מקרוב, אבל אתם רואים, הם לקחו, ובעצם מה שקרה, הם המשיכו את הרשת העירונית עד לתוך המים. הנה השטח הזה, אתם רואים ספרייה, משרדים, מרכז תנועות מגורים, מרכז מוזיקה ותרבות ומוזיאון, שטחים פתוחים והכל. השטח הזה היה שטח הנמל. בואו תראו קצת תמונות. זה היום, כך זה נראה, כך העיר, ובקשרים, כן? קודם, שהם חיברו בשני חלקי העיר, ודרך אגב הצירים ממשיכים לתוך העיר. זה היה קודם. זה המקום הזה, זה המקום הזה. אז לא מספיק שעושים תב"ע על, איך זה נקרא, קו המים, פשוט רואים את זה שעושים פה בחיפה, אלא פשוט עושים. זה הנמל, תראו את זה בשלבים, ככה זה נראה, אותו שטח, ובהתחלה פינו אותו לאט לאט, בהתחלה באמת היה בצפון המוזיאון של גוגנהיים. אתם רואים אותו שם למעלה, ואחר כך יש את המרכז תרבות הזה במבנה האדום, שאתם תראו אותו מקרוב, ולאט לאט כל השטח הזה התמלא, ובעצם זה המטמורפוזה יכול לעשות לנו איך זה יראה בחיפה? עכשיו? איך זה יראה בחיפה בדמיון? תחשבו, תדמיינו. בדמיון, לא עשית לנו. אנשים יצירתיים, תן לדמיון, תנו דרור לדמיון. תנו דרור לדמיון. עכשיו אבל יהיה הפוליגון הזה בקצה הזה, כן? זמני. פולינום? פולינום. כמו דגון בגודל. מי שחושש, נכון? משהו כזה? הוא בגודל של דגון בסוף שדרות בגומיון. זיזו אותו קצת ימינה. אוקיי. ככה נראה הנהר. מה שהם עשו, הם השאירו שם, זה המרכז תרבות, לטעמי קצת עודף שטחים פתוחים ביחס לשטח. השאירו את המספנות כסוג של מוזיאון, השאירו את המנוף, אתם רואים את הספינות. גם פה לא רואים אנשים. כן, כן, אני אומר, אתה צודק, הקטע הזה, אחת הבעיות של השטח הזה, זה ששטחים, וזה דרך אגב חוזר לעניין, זה שטחים פתוחים גדולים, ממש, רואים את זה, זה מאוד יפה, אבל רואים את זה, זה בחלק הדרומי, הרחוק יותר, שטחים גדולים, צריכים מדי, אני מסכים איתך, אבל עדיין, ביחס למה שהיה קודם, מצטלם יפה. זה המצב היום. הם ניסו לשמור על השפה, הפכו את זה לטיילת. יש אנשים,
עכשיו, מה שאתם רואים בשתי התמונות, זה שוב, זה הרציפים היום, בשתי התמונות, ובואו נעבור לזה. כאן היה כביש, והדופן הייתה צרה מדי. זה אומר כביש, אנחנו צריכים להרחיב את זה, לא בשביל מכוניות, כן? אנחנו צריכים להרחיב את זה בשביל ליצור את הילד. זה מה שהיה קודם, שלב הביניים. וזה היום. ואני מחזיר אתכם פה לסיפור של ראש העיר של בוגוטה. למי אנחנו מתכננים? ותשימו לב, שכשאתם עושים תוכניות, רואים לכם, הכבישים הם לא מספיק, המכוניות לא יכולות להגיע מרש הפרעות, יש צמתים. אז על מי אנחנו מתכננים? המכונית, הדבר שנקרא מכונית, ולנו כאנשים. זה ההבדל. אחר כך מי שמכיר את קופנהגן, זה אותו דבר, בקופנהגן בהתחלה זה היה באופן של הקערות עם חניות. אז עכשיו תסתכלו, זה דרך אגב ממול, בעניין המסכן הזה ממול, זה בית העירייה, אחד המבנים המדהימים והיפים, וככה הוא נראה אז, ב-1950. עידן המכוניות, אוקיי? זה לא נראה משפט, זה עידן המכוניות. זאת אומרת, המעבר מפה לפה. קודם כל, עכשיו תראו, זה לא רק מחלה שלנו. זה בעצם תהליך שעבר כל העולם. המכונית, באיזשהו שלב ב-1960, המכונית זאת שתפסה כדבר הכי חשוב, ואז בעצם אם צריך חנייה, נכון? צריך חנייה. אז הנה, נפתור את הבעיה של החנייה. וזה, שזה עבר למחשבה שבעצם המכוניות, זה לא מעניין. זה איזה פרוטזה של רבע טון או חצי טון שהולכת איתנו בכל מקום, אנחנו לא יכולים להיות. אז הנה, אפשר גם ללדע. זה הגשר של קלטרבה עם הדופן. עכשיו, דבר נוסף, הרכבת נסעה פה על קו המים, כי אתם יודעים, הייתה מסילה שלקחת מוניות וכן הלאה, ובעצם היא תפסה את הזה, וזה עוד אפילו שהגשר של קלטרבה כבר היה. וזה היום, מה הם עשו? איך הם הצליחו? שוב, עוד פעם אתם יכולים לראות טיפול באותו מקום. שוב, דיילת מאוד יפה, שטחים קצת גדולים מדי לעיר קטנה, צריך לקחת את זה בחשבון, אבל כשמסתכלים מה שהיה קודם, מה שיש אחר כך. עכשיו, זה אחד הדברים הפחות טובים שקרו, אבל אחד המחלות שלנו, שמתאימים גם למדינת ישראל, הם לקחו את מיטב האדריכלים. הביאו את הרב איסזקי, והביאו את קלטרבה, והביאו את פיי, והביאו את כולם, וכל אחד רצה לעשות את הפרויקט הכי טוב שלו שם. מה שאתם רואים פה, על הגשר של קלטרבה מגבול, אתם רואים את הבניין הזה? זה בניין שבכל מקום אחר היה נשאר בניין נשאר. אוקיי? אבל כשמביאים אדריכל מפוצץ עם אגו, אז בעצם זה מה שהוא עושה. ומשאיר, אתם רואים פה על החורים הקטנים האלה? אתם מכירים את זה בחיפה גם עושים. בואו נשאיר את החזית הזאת לשימור ו... למה? או הבניין הזה להכניע לרכבת שאתם יכולים. אוקיי, אז הוא עשה פה את זה, אין פה שום חלל עירוני, החללים האלה לא חללים עירוניים, דברים כאלה שנוצרו בבניינים שעובדים, אתם יודעים, האדריכלות המודרנית, נשים בניין אחר ככה, זה לא, ככה, הופ, זה נהדר, יש פה. ככה תראה את האלבנטים. טוב, הדבר הנוסף כמובן, בתחבורה ציבורית, נקייה, לא מזהמת, בלי גדרות, ושום דבר על דשא, שפשוט צומח שם קשר מזה, וזה פועל לאורך העיר ומוביל אותך בתוך העיר. עכשיו, מה הם עשו עם הרכבת? אתם רואים פה בצבעים את קווי הרכבת. הם עברו על הקרקע. הם חסמו את המעבר לים, הם חתכו את העיר ותכף הם פשוט אמרו, זה עולה הרבה כסף, אין ברירה, רוצים עיר? רכבת למטה. רוצים עיר? חיפה? אוקיי. בעצם יצרו את החתכים האלה, תסתכלו. אתם רואים פה את אני צריך לסיים? עוד מעט. אתם רואים פה את הרכבת, תסתכלו מה זה עושה בחלל העירוני, עושה רכבת אלה. עכשיו, הנה החללים האלה. אני לא אומר שהרחובות הרחבים האלה זה האידיאל. זה היה קודם. וזה עכשיו, הרכבת פשוט נשארה מתחת, יש רחוב, תכף תראו גם מבנה, רחובות זה רחבים מדי לטעמי כשאנחנו מדברים על הנושא של איך נראה המרחב הציבורי, אבל עדיין זה עולם אחר, זה מאפשר
יכל להמשיך ללכת על הקו, שקודם זה לא היה אפשרי. הנה המקום הזה ביום, והנה ההבדל, אתם רואים קודם את הרכבת, את החור שהיא עשתה, וזה הפך בעצם לרחוב קצת רחב מזה, פרויקט נוסף שקם במקום הרכבת, תראו את זה. זה היה, אתם רואים את הדבר הזה? אתם רואים את הבניין העגול כמו הקולוסר, אתם יכולים לראות את ההשפעה, תחנת רכבת, דיפו של רכבת, ענק, מחסנים, זה בתוך העיר, בתוך המרקם העירוני. ההבנה הייתה שצריך לסלק את זה, תסתכלו עכשיו, נכון, שוב אני אומר, שטחים פתוחים גדולים מדי, אבל תראו, מגורים, אתם רואים את זה? ממש מגורים, התחנה היא פה, אתם רואים פה את המשטח הזה עם החורים, זו התחנה, היא תת-קרקעית, יורד למטה, הרכבת נשארה, רק היא הפכה להיות תת-קרקעית. הנה הפרויקט הזה, ככה הוא נראה בפרספקטיבה אחרת, כן, עם הציר שלו, עם המגורים החדשים, וזה במרכז העיר, וזו התחנה, מקרוב. ואתם יכולים לראות עוד תמונות מאותו פרויקט. זה ברור ההבדל, אני חושב. הנה הדוגמה. זה תעופה חדש, לא? כן, רגע. אל תגנוב לי את עצמך. אתם רואים שוב את הרכבת, אתם רואים את השינוי העירוני, פשוט בתפיסה שהרכבת היא הפרעה, במצב הזה שהייתה, לא רכבת היא לא הפרעה באופן כללי, והיא נשארה, והיא תת-קרקעית. ועם כל הכסף היה ברור שצריך לעשות את זה. אלה מחלקות, הנה תחנת הרכבת, ככה נראות התחנות בפנים, וזה הירידה אליהם, בתוך העיר. ממש בתוך העיר, ויש את הרכבת הקלה הזאת שנוסעת בתוך העיר עצמה. והדבר האחרון באמת זה שדה תעופה. עכשיו, לא סתם, שדה תעופה דרך אגב, במיוחד גם קלטרבה תכנן אותו, הוא אחר, יש לו המון מאוד בפרטים המחלים, אבל הוא מאוד מרשים, מאוד אחר. ולא סתם הם בנו אותו, כי אם הם הבינו, כן, שזה עוד פעם אנחנו משווים לחיפה, כי הם חושבים שצריך לסלק את השדה למגידו, זה הטמטום הזה שזאת לא תהיה תיירות בעולם. אלא הם הבינו שאם הם צריכים תיירות, הם צריכים שדה תעופה. יש לנו, כן, בקלות, הם בנו שדה תעופה. כך נראה שדה תעופה מבפנים, מאוד מרשים, מאוד יפה. מתאים בקנה מידה, לא משהו מאוד מפואר. החזירו את הרחובות לאנשים, זה רחובות שהיו רחובות, הם הפכו אותם לרחובות לאנשים. עכשיו, שיראות לכם שזה לא סתם מדרחובים, תראו את החתך של הרחוב הזה. זה רחוב בשכונות מגורים, זה לא במרכז העיר, זה בשכונה קצת טוב קצת שהלכתי לראות. יש לה מדרכה, 6 מטר, שאפשר לשים פה בתי קפה. יש שביל לאופניים, לא שביל לאופניים, יש דרך לאופניים, יש הפרדה, אתם רואים את המכוניות? זה הכל. עכשיו, איפה רוב חתך הרחוב? לאנשים. לאנשים. אופניים, בתי קפה, הירק הזה, זה לאנשים, כן? זה דרך אגב, סתם דוגמה לזה. איזה בתוך עיר? מה? איזה בתוך עיר? זה לא רק שזה בתוך עיר במרכז עיר, אלא זה בשכונת מגורים עירונית בפנים. ומי שיושב פה, עכשיו, אחד הדברים המעניינים בבלבאו, אני הייתי בתקופה שלא היו הרבה תיירים, שאתה רואה, אתה יושב במסעדות ובבתי קפה, אתה רואה שזה אנשים מקומיים שיודעים למטה, הם גרים, תכף תראו איפה, הם גרים שם, מה שנקרא, הם גרים בעיר התחתית, ממש, בתוך עיר, בתוך... עכשיו, דבר אמת, זה העיר התחתית, זה אחת הכיכרות בשטח של העיר מימי הביניים, לא כל הבתים משופצים. אוקיי, וגם אם תרימו את הראש באותה תל אביב שאני משהו לפעמים, זה די ג'יפה. מה שחשוב זה מה קורה במרחב הציבורי. עכשיו, הם עשו דבר שלדעתי לא קורה בהרבה מקומות. מי שמכיר את הארכיטקטורה שם, זה ארכיטקטורה במתכת, כי אותה עיר זה נראה כמו פרטי עץ. לא מאוד מפוארת כמו בסן סבסטיאן או כמו בערים הצרפתיות, כי זה הייתה בכל עיר של פועלים קטנים, בלבאו. פרטים מאוד עדינים. אותה ריאה 2000 במסגרת זה שיפצו את כל החזיתות של העיר. אתה פשוט, זה אחד הדברים שאתה לא רואה, לא תלוי באנשים ולא הכל, אלא העירייה או החברה הכלכלית הזאת, הלכה ושיפצה את כל החזיתות. תכף נראה, אני חושב שיש לי תמונות. זאת הכיכר, סליחה, רגע אחד. אין לי פה ממש תמונה שזה, אבל הם הלכו ושיפצו את כל החזיתות האלה בכל מיני צבעים, כל המתכת, ניקו אותה וצבעו אותה. לא את הכל, אבל הם לקחו פשוט טיפלו בתוך העיר עצמה. לא משהו חדש וגם מאוד טוב, זה לא כדאי, זה לא כלכלי, אלא פשוט הבינו
וכאן גרים אנשים. זה ממש העיר ימי הביניים, כאן גרים אנשים, מכוניות יכולות לנסוע בשעות מסוימות, ורוב האנשים שאתם רואים פה הם אנשים מקומיים, לא תיירים. אוקיי, הדבר האחרון, ואני אעבור מהר, הם לקחו פשוט, כמו שאמרתי לכם, סטאר ארכיטקטים שעשו להם פרויקטים כמו קלטרבה. אני אעבור מהר. כן, זה אחד הבניינים. וזה בניין מאוד מעניין, זה מרכז התרבות שלהם, זה איפה שהייתה המספנה. הם פשוט לקחו את השפה של המספנה, עם כל החלדה בגלל זה מואר, תסתכלו, זה תמונה של המספנה. אופס, וזה תמונה של הבניין. פשוט אותה מתכת, זה מאוד מעניין. אם אתם רואים התאורה, זה כמו המנופים, הם פשוט שומרו על האווירה של העיר. לגירוטה שעשה שם אלון, וכן הלאה וכן הלאה. גוגלנהיים, המפורסם, ותסתכלו איפה הוא יושב בכלל. לא חשוב מאיפה אתה הולך בעיר, הוא יושב בפרספקטיבה של קצת רחוק, שזה אחד דברים. זה פשוט צילום עם זום, אז זה נראה לכם קרוב, אבל הפרספקטיבה הזאת עירונית, וכמובן החללית בפנים, וסיזר פלי עם הבניין של הערובה, שגם יושב בפרספקטיבה של הדרכים, ופרויקט חדש של זרח הדין. המודפלנילה. והדבר האחרון, ופה אני עם זה, אתם רואים שימור והתחדשות, הם גם טיפלו בשימור, אני רואה לכם פה כמה פרויקטים. זה בניין שהיה מחסן של יין ושמן, פרטי. ככה זה נראה, זה המצב שלו, נתנו את זה לעירייה. וזה, אתם רואים, זה המצב בפנים, רואים לו את החביות, ככה זה היה. זה מה שיש היום, יש פה מרכז, כמו מתנ"ס, יש פה מרכז תרבות, מרכז כנסים, חדרי ספורט, כל מה שאתם רוצים. אתם יודעים מה זה? זה על הגג, זו בריכה, כמו שאנשים שוכבים. אז זה הכל עירוני, והעיר החליטה שהיא צריכה להשקיע בכזה מקום. זה בית העירייה כמפנים, אגב, מה שאתם מזנח ששפלץ, אבל יש, אתה אמרת, אתה זוכר, זה הנושא של המורשת. לא הלכו ובנו בית עירייה חדש, כמו שאנחנו כולנו עושים ברמת פולג של נתניה, למשל. זה התיאטרון, זה דרך אגב שוב, אבל יש טיפול, הנה, אתם רואים פה את החזיתות, שופצו בצורה מלאה, זה לא עץ, זה מתכת הכל, תסתכלו על זה. זה פשוט, העיר החליטה שתטפלת בזה, וזה הכל מתכת, אבל זה לא עץ. אוקיי, והכניסו כמובן טכנולוגיה ותעסוקה, מתוך הבנה שצריך להיות ריבוי תעסוקות, בשביל שהיא תצליח. וזה בעצם, בסוף, שאנחנו חוזרים אחרי הדברים היפים למספרים, זה מה שחשוב. תראו, אתם רואים פה, אתם עושים ותקראו, בבלבאו, 1994, 2012. מה אתם רוצים לומר? ויזיטרס? 24,734. אתה רוצה לעשות תיירות? אתה רוצה להיקרא עם תיירות, אתה צריך לעשות פעולות. לא רק להגיד, אני... קונגרסים, ב-88 ל-1,000 קונגרסים בשנה. ותקראו את כל המספרים, והשדה תעופה, אגב, יש לנו פה קרוזים, דרך אגב, בגלל שנקראו את הנהר, יש לנו קרוזים, אז תסתכלו על המספרים, אבל יש פה גם, איפה זה? כן. 1,400,000 ב-1994, 4 מיליון תיירים בשנה. 4 מיליון אנשים עוברים בשדה תעופה הזה. האוכלוסייה גדלה? קודם כל הייתה הגירה שלילית שהפסיקה, והיום יש הגירה חיובית קטנה. משום יש לה משרדים וטכנולוגיות, ויחסית עיר עשירה, הבאסקים הם יחסית בפחות בעיה כלכלית מספרד, מכל שאר ספרד, סיבות היסטוריות וכלכליות, אבל זה המצב בחלק הבאסקים. 14% אבטלה, ספרד אנחנו 20 ומשהו. אבל תסתכלו על המספרים, אני חושב שהפעולות התכנוניות האלה, והמיליות האלה, כל מה שמסור, אני אומר עוד פעם, צריך לזכור, זה רק מתחיל במקום הזה, שמהממשלה עד העיר הבינו, והנמל הבינו שחייבים לעשות את זה ביחד. זה לא ילך. עכשיו, מה שקרה, דרך אגב, הוא קצת מספרים, שהבנקים נתנו את ההלוואות, חברת ריה לקחה הלוואה, קיבלה את הקרקע שלא הייתה נכנסים, בנתה, הזכירה ומכרה וגלגלה, ועכשיו בשביל שלא תחשבתי את זה, אפשר גם את מה שקרה. בסופו של דבר, החברה הזאת שהרגישה שהיא כל כך הצליחה, וגם זה היה נוח לעיריות, אגב, להפיל לשם את כל הכספים. היה משבר באירופה ב-2013, בסופו של
שגם לחברות יש חובות ענקיים, נשארו עם המון רכוש כאלה. כמה עלה לו הפרויקט הזה? הפרויקטים האלה עלו מיליארדים, חלק בא עוד פעם מכסף שהתגלגל, כי הבנקים נתנו הלוואות על בסיס הערבויות של הממשלה, ריאה בנתה, מכרה את זה ליזמים, לאנשים פרטיים, לחברות וכאלה, כן, קיבלה את הכסף וגלגלה על הפרויקט הבא. עכשיו, מה שקרה זה שבאיזשהו שלב שנהיה משבר באירופה, והם מאוד גדלו, והיה להם גם קצת מחוץ לבלבד, בעצם הייתה נפילה. והדבר נוסף, כמובן שמדובר באמת כסף מאיחוד האירופי. זאת אומרת, זה לא בא רק מכסף ספרדי, זה גם בא כסף מאיחוד האירופי, צריך להגיד את זה. אבל אני חושב שאם אנחנו ניקח את ההבנה הזו של שיתוף פעולה לצורך מטרה מסוימת, ולהבין מה הם עשו, הם לא סתם עשו, להבין למה צריך שדה תעופה ולא לגרש אותו מחוץ לעיר, ולמה צריך שקט על הכתב. לכן הבאתי בלבר, ותחשבו בראש מאחור על חיפה. אלה פעולות שבעצם העיר הזאת נמצאת את עצמה, נמצאת גם במקום אחר לגמרי, עם רשת פועלים. בלבר, מאז הוא מונה מכת רשת פועלים, לא רשת כאלה. שיטה את עצמה, נמצא את עצמה מחדש. ולמה אתה לא מצליח לחיפה? לא עושים מה שנעשה את השוואה, לא רציתי, לא היה שיטפון, פעם אחת לא היה שיטפון, פעם שנייה לא היה פה, לא מספיק, יש פה הפגנות וסמכות. כנראה לפעמים צריך לרדת מאוד נמוך, בשביל להבין לאן אתם. סעוד יכולים להציל את כתושב העיר. אני לא בלבר, נעבור לבלבר. תושב העיר, אתה אומר, האוכלוסייה לא גדלה, אני יודע. חיפה בבלבר. מה? חיפה. בבלבר, וההכנסה גם לא גדלה. כלומר, כל השוני הזה שהיא במקום אחר, זה מישהו... אין גדלה. שקרה. שנת ה-80 לאזרח, מה הוא הרוויח? אולי... א', מניח דרך הנכסים עלה. עכשיו, אם אתה יש לך ילדים, ואין מה לעשות במספרים, יש סיכוי שהם משתמעים. מגיעה אוכלוסייה חדשה. אחת ההצלחות של בלבר הייתה, זה כמו כל עיר מהגרים בעולם, בניו יורק, כל עיר מהגרים. זה שמגיעה אוכלוסייה שונה, יש לך אוכלוסייה מגוונת, יש המון מהגרים שרוצים להצליח כלכלית ומבינים את הכלכלה. זה המצב. זה מה שקרה בבלבר עד שהפלדה קרסה. כשהפלדה קרסה, פשוט אנשים מסבירו בעיר, הייתה אווירה שהיא התחילה להיעזב, זה לא שהיא נשארה כל הזמן, היה מדביק, והם הצליחו לעבוד. כמה היו לפני המשבר הזה? מה? כמה אנשים היו לפני המשבר? בערך משהו כזה, אני בסביבה 300. כמה זה ירד? אני לא יודע. אז עכשיו היא חזרה לכאילו... חזרה פחות או יותר. זה לא, עוד פעם אני אומר, זה שוב, זה לא איזה וואו, כזה, כאילו בלבר פתאום ניתן מרכז העולם. לא, אבל אני חושב שזה לקח שאנחנו יכולים ללמוד ולחשוב, אפשר לחשוב על חיפה במובנים האלה, שכאילו שהוא דומה, ולא משהו שהוא ברצלונה, זה משהו אחר. איך אנחנו יכולים לחשוב שנהיה ברצלונה? שיהיו פה יותר כסף של ברצלונה. לא. אנחנו צריכים לחשוב בגדול. זה לא אנחנו, זה יונה כפה. אנחנו רוצים לחשוב בגדול. אם לא נחשוב בגדול, לא נגיע לקטן. בסדר, גם בבלבר חשבו בגדול, והשקיעו המון כסף. לנו יש כמעט אצטדיון פה בברצלונה. איפה אנחנו ואיפה? תקשיבו, אני חושב, איך קוראים לזה? דודי, אני חושב שזה אחד הדברים המעניינים, שאתה רואה מה השקיעו בבלבר, השקיעו באנשים, השקיעו לשבץ להם את החזיתות, לא לתת קרן, 3,000 שקל לבית, קרן לשיפוץ, כן? אלא השקיעו בחזיתות, השקיעו באנשים, השקיעו בעיר, והשקיעו באיזשהם פרויקטים מגלומניים שמודדים בפני עצמם. פה כל ראש עיר רוצה פשוט להשקיע בעצמו ולפאר אותו. יש לי איזו ידידה שאמרה שכדור ויאגרה יפתור את הבעיות של כדי שישחק. אני מגיע לכל המפגשים האלה וגם לכל המפגשים בנושא האדריכלות. ומה שמעניין אותי, בעיריית חיפה, הנושא האדריכלי הוא מאוד מאוד ריכוזי. הוא מאוד ריכוזי, הוא מרוכז בקבוצה מאוד קטנה של אנשים,
כל הקבלנים וכל האדריכלים שמסתובבים שם אומרים שבגדול כמעט כל ההחלטות האדריכליות החשובות מתקבלות על ידי ראש העיר. והם אף פעם לא באים הנה, לא הוא ולא ענת העירייה, הוא לא מגיע לשום מקום. אתה מקיים איתם, הם אי פעם הזמינו אותך להתייעצות. תקשיבי לענות. רגע, לא, אני אתן לך ראש העיר גדולה בעולם. סדנה של שלושה ימים, הייתה סדנה עם חיילה לרנר, שזה בתחום שלנו כזה סטאר, מגה סטאר, היה ראש עיר, מתכנן ערים, עשה את קוריטיבה בברזיל, בא לפה לחיפה, לשם איתנו 3 ימים, לא שראש העיר לא בא, הוא אסר על עובדי העירייה להשתתף, כי זה עניין אותם, זה סקרן אותם. אז זה מה שאנחנו עושים. בהמשך לדרגים מה שחפשתי ממנו זה צעקות. בקושי הקשיב מה אנחנו רוצים ממנו. באנו שם לבעיה מאוד חשובה. יש מבנה מאוד מעניין בחיפה. הוא לשוק כאן בחילות. סך הכל באנו להגרל אותו, לא למכור את זה לאיזושהי אדם שעשה שמות קטנות, אלא לקחת זה ממש פנינה ארכיטקטונית עולמית. ובאנו עם הצעות, חטפתי אלינו צעקות כאלה, שפשוט קמתי והלכתי, לא יש לי כאן. אבל תראה, אני רוצה להגיד לך. זה בתגובה שלו. אחר כך שלח מישהו להתנצל בפניו. מה קרה? כלום. למה אתה נבהל מצעקות? אני לא חושב שזה לא... תראה, תשמע, הוא עשה פה... אני לא... אפשר להגיד לא הרבה דברים, אני לא חושב, אני חושב שהבחירה העיקרית, זה לא משנה כרגע, הבחירה העיקרית היא שצריך אולי, חוץ מאשר לחיין, לא קם פה ראש עיר שבאג'נדה שלו, חוץ מהמילים הרגילות, נסיעות שכונות, באג'נדה שלו, לבוא ולהגיד, רואה את העיר שלו, אתן דוגמה אחרת, בשיקגו ב-1994, קם ראש עיר, ואמר, ב-2005, לא בשיקגו, אמר, ב-2005 שיקגו תהיה עיר ירוקה. הוא לא אמר מחר בבוקר בקדנציה הבאה. והוא ריכז, עכשיו, אתה לא יכול להגיד מילים, אתה חייב גם להשקיע בזה כסף. זאת אומרת, אם אתה מבין מה האג'נדה, אתה שם שם את כל הכסף שלך ואת כל המאמצים שלך, וזה גם מה שעשו פה. אני עוד לא פגשתי פה ראש עיר שיש לו אג'נדה ברורה על העיר שלו. זה לא קשור לעניין, לא משנה עכשיו, אני בכלל לא רוצה להיכנס לזה, בכלל לא עניין. כן בא, לא בא, כן יודע, לא יודע. סתם, אנחנו עושים פרויקט שנקרא מכון ראשי ערים, שבה בכל סדנה כזאת של 3 ימים יושבים 8 ראשי ערים עם 10 יושבים ביחד ודנים על פרויקטים שמעניינים אותם בעיר ככלים ופלטפורמה לדבר על נושאים של עירוניות. היו 60 ראשי ערים ו-78 מהנדסי ערים בסדנאות האלה. הזמנתי את יונה, אנחנו עושים אותה פה בחיפה, לא בתל אביב, פה בחיפה. הוא לא בא פעם אחת. וגם מהנדס העיר שלנו לא חשבו שאני צריך לעמוד. לא, הוא יכול לבוא. לא יכול לבוא. לא, אני סדנה מהנדסים. אתה מציג פה